שלום, לי קוראים מיטל ואני אסביר לכם על הספיצטקס. בואו נפתח את זה. קודם, הנה גם קיבלתי נרתיק. פה יש הוראות. זה הספיצטקס, אבל אני כבר יודע. זה לא החברה של הספיצטק ישראל. אבל זה עדיין טוב. בואו נראה לכם איך אני עושה את המחזור המלא. אני לא עושה את זה כל כך מהר כי רק אתמול קניתי. הנה עכשיו סיימתי, תסתכלו על הכוסות, קניתי אותם ב-35 שקל. הנה, יש גם שעולה ב-100, אבל וזה הספיצטק של ישראל. טוב, עכשיו אני אלמד איך לעשות את הספיצטקס. לוקחים 3 כוסות, רואים 1, 2, 3, שמים אותם פה, לוקחים עוד 3 כוסות, שמים אותם פה, ואז לוקחים כוס אחת, שמים אותה פה, ואחרי זה לוקחים עם היד השנייה, כוס אחת ושמים אותה פה. לוקחים 3 מהשש שיש לנו פה, שמים 2 כוסות, כוס אחת שמים פה, כוס אחת שמים פה, עוד אחד ובונים את המגדל. ופה אותו דבר כמו עם 3. עכשיו אני אראה לכם איך אני עושה את זה מהר. איך אני בונה את המגדלים מהר. לוקחים 3 כוסות. ואז 3 כוסות. מורידים. וזה התרגיל למספר 1, ואחרי זה שמים את זה ככה, ואז מוציאים 3 כוסות, בונים את המגדל של 6 כמו שלמדנו מקודם, ולוקחים עוד 3 כוסות, מורידים 2 כוסות, כוס אחת ועוד כוס אחת, ואחרי זה לוקחים כוס אחת מפה, מזיזים אותה ככה לצד, וזאת ככה לצד, ואז מעלים. ואותו דבר פה. ואחרי זה שמים את זה ככה, לוקחים כוס אחת רגילה, וכוס אחת, כמו שאתם תמיד לוקחים, שאנחנו שותים, ואז לוקחים חצי מפה, בונים את המגדל, שמים 4 כוסות פה, שמים 2 כוסות, כוס וכוס, כוס וכוס, ואחרי זה לוקחים את היד הזאת, סובבים, ואז מרימים את שתי הכוס, מורידים את זה ככה וככה, וסיימנו. עכשיו אני אראה לכם איך אני עושה את זה מהר, את כל המחזור המלא. והנה, עשיתי. טוב, זה היה הסרטון להיום. עכשיו אני אראה לכם את ההוראות,
הנה זה ההוראות. זה נפתח ככה, נפתח מלא, ואז יש פה דפים, אתם יכולים ללמוד את הספיצטקס, ואז סוגרים את זה, עושים עיגול, ככה, כזה, מכניסים את זה כאן לתוך החור שיש. ואז אני נכנס אחרי זה, אם אתם רוצים להוציא את הספיצות, אתם מוציאים כוס אחת, והנה פה ההוראות, מוציאים את זה ככה עם היד מאחור, וזהו. הנה, עוד פעם אני אראה לכם. רגע. אם זה לא מצליח להיכנס, אז תעשו עוד פעם עיגול, ואז יהיה עיגול, ותנסו כמה שיותר עיגול קטן. הנה, הכנסתי. כזה. אני מוציא את זה, ולפעמים זה בא לכאן, ואז מוציאים, ואז ממשיכים לשחק. טוב, ביי!